רוצה לספר לכם איך עלה הרעיון של הטור בשבט הזה. פשוט טייסת 201 שהתחילה להתנדב איתנו, בא אלינו לסיור, והפקד טייסת. שאול אמר, בוא נתחיל בט"ו בשבט, בוא נתחיל עם החגים, בוא ננטז עצים קטנים, שתילים, שיהפכו להיות עץ. כמו שאתם עושים עם ילדים, ככה אנחנו נעשה עם השתילים. אולי זה הדרך הכי טובה להתחבר יחד, אנחנו רוצים לעשות שיתוף פעולה לטווח ארוך, ששני הקבוצות ידעו להפרות אחד את השני. ואני יכול להגיד לכם שאני מאוד מתרגש, כי זה באמת, אנחנו חלוצים לכל דבר. אני חושב שבן גוריון פה, מעבר לשלוחה, מאוד גאה בכנו ובאנו. שמענו הבוקר כל החיילים, הרצאה מרגשת, אולי אחת המרגשות ששמעתי, ממיכאל ונטלי ויעל, גם את הסיפור חיים שלהם, שקצת גרם לנו להבין את המצב של חלק מהילדים האלה שנמצאים בסיכון, וההזדמנות שלנו לנסות אולי בקצת לעזור להם. כמובן מאוד חשוב לי להגיד את זה פה. מעריך ומקבל את הדרך שבסוף הילדים, העזרה העיקרית זה העזרה שלהם עצמם, ואנחנו יכולים אולי רק קצת לכוון ולהקל במשהו. אני הוא עץ מאוד זקן ושבע ימים, ראיתי כבר רוחות עזות ורעמים. אתה עלה קטן מתנועה, בטוח בעצמו הכל יודע. קח איתך צידה לדרך את ניסיוני. יש פה אנשים מדהימים מקבוצה כל כך צבעונית של אנשים למען מטרה טובה, גם מטרה חלוצית לשים בנגב עצים מדהימים שיפריחו את השממה, גם ילדים שעושים את זה לשם המטרה של המשכיות ופריחה. צ'נתי במדבר, ובשבילי זה היה בין הרגעים הכי מרגשים שראיתי במקום הזה. אל תזלזל, אולי זה כל מה שיש לי, כי יש ימים יפים, הכל פורח, ויש שעות קשות, הכל בורח. למען מי בעצם היום נתנו את החורשה הזאת? למען סבא טורקו. מי זה סבא טורקו? סבא טורקו זה אחד המנדסים, קודם כל שהיה עם היום ה-23 שנה, וגם הגיע מהמקום שאני הגעתי ממנו, שזה פשיעה וקצת סמים. וזה הבן אדם שהראה לי, גם כשאתה בתוך הבוץ, אתה יכול לצאת ממנו, והרבה אנשים יאהבו אותך. והוא הראה לי הרבה, הרבה במעשים שאני לא יכול לתאר את זה במילים, ורק בהתנהגות. כשנתת את העץ היום, נו. ומה זה שונה מהעץ שנתת בכיתה ג' או בכיתה ד'? זה שונה בהרבה, כי אני עושה פה את החולשה הזאת של סבא טורקו. זה בן אדם שאני מכיר אותו אישית בבשר שלי, ובן אדם שחשוב לי, וכל עץ שיעמוד ישר, מאשר שכמו שהייתי בגדל, זורק את החול כמו שאמרתי לך, וזה משהו שבאמת בן אדם חשוב לי כמה שחשוב לי, אז עדיף שהפרדס הזה גם תהיה חשובה לי. אז התרגשת היום. התרגשת היום, מה? התרגשתי בטירוף, שזה לרקוד ולהראות את השמחה שלי ליד כולם. התרגשתי, עשיתי את זה בהשתוללויות שלי, בשמחה שלי, ולא במילים. תחזיק חזק הלב הקטן שלי, כי לא תמיד הכל בחוץ בהיר, ברוח סער וסופה קרה. תחזיק חזק הלב הקטן שלי.